שלנו, למה יש לי תחושה שאתמול שונה מהיום, ולמה יש לי תחושה שמה שקרה אתמול זה קרה אתמול, ומה שיקרה מחר יקרה מחר, למה יש לי תחושה? אם אתה אומר שכל מה שיקרה מחר כבר קורה עכשיו, וכל מה שקורה אתמול גם קורה היום, למה יש לי תחושה שזה קרה אתמול וזה יקרה מחר? כי אתה רואה רק אחד מהאפשרויות. אבל אם היינו רואה צריך כל האפשרויות כל הזמן, אז באמת לא הייתי מבדיל מן אתמול למחר, אבל הייתי מבדיל מן משהו. אבל אם אתה אומר כבר כסף, אני לא מבין אם יש, בהנחה שיש אין סוף מקום, אין סוף, אין סוף. אז איך זה שיש משהו? אני לא מבין את זה. מה השאלה שלך? אתה מתכוון איך זה שיש משהו שהוא שונה משאר הדברים? קודם כל, אם אין סוף, אם אין סוף, אם הכל לא אין סופי. נו. הכל לא אין סופי. הכל אין סופי. מה הבעיה ש... אז איך יש משהו שהוא סופי? לא, אמרנו שיש אין סוף יקומים, שבתוך כל אחד מהם יש אפשרות במקום הבזר שם של דבר אחד. אה? אני יודע, נעזוב את זה. אתה שואל, מה אתה שואל בעצם? עזוב את זה כרגע. אתה תשאל שאלה אחרת, איך זה שיש אין סוף אפשרויות? גם? אז לא, כי אם אתה כבר מקבל שיש אין סוף אפשרויות, אז יש אין סוף בכל מקום, יש אפשרות אחרת. אתה צריך לשאול רגע, ואיך בכלל נוצרו אין סוף אפשרויות, אם הכל עושים לדבר אחד? יש אין סוף אפשרויות, אם אתה מנסה לשאול איך יש נפרדות, אל תשאל איך זה שיש אין סוף דברים, ותסכים לזה שיש פוטנציאל אינסופי. תשאל איך זה שיש פוטנציאל אינסופי. איך בכלל נוצר הפוטנציאל אינסופי עצמו? בסדר. זה גם שאלה, איך נוצר בכלל פוטנציאל אינסופי? איך זה שיש אינסוף אפשרויות? מה זה אפשרות? מה זה בכלל אפשרות? סיבור אטומי בזמן מקום. לא, זה מה מבטא את האפשרות. אבל ממה עשויה האפשרות עצמה? הפוטנציאל עצמו ממה הוא עשוי? השולחן הזה הוא עשוי מפוטנציאל של שולחן. הפוטנציאל של השולחן הוא הפוטנציאל, הוא עשוי מפוטנציאל, וממה שזה פוטנציאל, הוא עשוי מאין פוטנציאל. מה זה עובד בפוטנציאל? אין סוף מקרים אולי, אבל... לא, והפוטנציאל של אין סוף מקרים, מה הוא עצמו עשוי? ממשהו יותר... מכלום, מכלום. ואם הוא עשוי מכלום, אז איך נוצר פוטנציאל אינסופי? בסוף תצמצם, תגיע לאחד, זה, אבל זה נושא אחר. יש לי שאלה. אם יש לכל יקום אפשרות אחת, בכל יקום, במקום ובזמן X יש אחד. או שיש או שאין משהו. סבבה, אז אם יש רק אפשרות אחת. איך זה שאני חווה... איך זה שחווה משהו? איך זה שאתה חווה משהו? כי החיבור של הדברים... התשובה היא פשוטה. הנה, אני יודעת התשובה. אם אתה בתודעה שלך תהיה מפוקס על מקום בזמן אחד, באמת, אם אתה תהיה מפוקס על מקום בזמן אחד, זה כאילו אתה בו זמנית רואה את סך כל היקומים הקבילים, שזה לא ממש יפה. אם אתה תסתכל, אם התודעה שלך תחווה רק רגע, רק XY1 של יקום אחד, החוויה תהיה כאילו חווית את סך כל היקומים אפשריים בבת אחת. כי אתה בעצם לא תדע שום דבר, נכון? נכון, אבל בגלל שאתה גם לא רואה את כל היקומים, וגם לא רואה רק מקום בזמן אחד של יקום אחד, אלא אתה רואה יותר, אתה רואה, דרך אגב, כשאתה נגיד שהוא שואל את עצמו, מה אני אעשה בעוד שבוע, אני אלמד או לא אלמד? מאיפה בא לך האפשרות לחשוב על אלמד, ומאיפה בא האפשרות לחשוב על לא אלמד? דרך היקומים מקבילים. כי יש יקום מקביל שבו אתה עכשיו לומד, ויש יקום מקביל שבו אתה לא לומד, ואתה אומר לעצמך, אגב, בוא תשאו איפה אני, ביקום מצוא ביקום הזה. כאילו כשאתה מדמיין את האפשרויות שיש, או כשאתה מתלבט מה היה, אתה בעצם חווה יקום מקבילים, כי אתה בעצם חווה כמה מציאות אפשריות. אתה כאילו מסתכל על הדברים מצד הפוטנציאל, לשאול מה קרה אתמול, או לשאול מה יקרה מחר, או לשאול מה קורה עכשיו. זה בעצם להסתכל, אולי שאתה תשטוף על זה. אולי ש תדבר איתה. בעצם אתה אומר שעצם הדמיון שלי, שאני בעצם מסדר את האטומים בראש שלי, אני חווה יקום מקביל. אני אומר שכשאתה שואל את עצמך מה אני אעשה מחר, או ששואל את עצמך מה היה אתמול, זה בעצם אומר, אתה כאילו מדמיין יקום מקביל, ואתה אומר, היקום של מחר יהיה כזה או כזה. עכשיו, מה אני מנסה לומר? אם הבן אדם יסתכל רק על מקום בזמן אחד, הוא לא יכול לדעת שום דבר. ואם הוא מסתכל על מסוף יקומים בו זמנית, הוא גם לא יכול לדעת שום דבר. אבל חוויה של הבן אדם, שהוא מסתכל על אינסוף יקומים, אבל לא בשלמות. זאת אומרת, על העבר והעתיד, הוא מסתכל על יקומים, גם לא מסתכל על כל האפשרויות. זה לא שאתה מדמיין את כל הסיבות. יש לך שתי יקומים כרגע. לא, אבל... כן, אבל גם פה יש לך כבר פיצולים. לא ללמוד זה, ומה יקרה אחר כך, מה יקרה לפני כן. אז נמשיך מולי. זה גם רק שתיים, כי אתה לא מדמיין אולי מחר אני... אתה לא מדמיין אולי מחר אני אוף באוויר. למרות שבתת מודע שלך, אתה כן מדמיין אולי אוף באוויר, ולכן אתה עושה הגנה נגד זה.
אתה מבין, אתה אומר, אולי תהיה שריפה, אז אתה עושה הגנה נגד שריפה. למה שתהיה שריפה? כי יש אין סוף אפשרות. כן, אבל יש לי, גם האפשרות עצמה... טוב, בוא נסכם. גם האפשרות עצמה יש שני דברים, לפחות. בוא נסכם. תקשיב, אני אסביר עוד פעם כפי שהסברתי מאות פעמים. החיים שלנו לא קיימים בקצוות. אם אתה מסתכל רק על נקודה אחת בתוך מקום וזמן אחד, אין חיים. אם אתה מסתכל על כל המקום, על כל הזמן, על כל הנקודות, גם אין חיים. אז אין, אחרי זה. אבל אתה באמצע. אני מבין את השאלה שלי למה אני שואל. אתה באמצע. עכשיו, בוא נסכם. מה שנותן, קודם כל, איך אפשר להבין אם אני צודק או לא? על ידי שבודקים מה זה מקום, מה זה זמן, מה זה פוטנציאל, מה זה אפשרות, מה המהות הדברים. אם אתה תשאיר לו את זה, אתה במקסימום תהיה בסוף כמור. מי זה? סתם, לא משנה, מה זה נשאיר לו את זה? אתה לא רוצה, אל תבדוק, שכח. אני מסביר עם מי שרוצה, אני בודק, עכשיו. וגם אם הוא יבדוק, אתה בסוף צריך לבדוק. עכשיו, ומה זה נותן לבדוק ולגלות? כי זה משנה לך את חוויית המציאות שלך. כשאתה רואה שולחן, אתה מרגיש אותו אחרת. כי אם אתה חושב שיש רק שולחן, אתה מרגיש רק שולחן, ואם אתה מבין את המון דברים, אתה מתייחס תמיד לרוצה. כאילו, מי שמבין את מה שאני אומר, זה הבנה שמשנה את חוויית המציאות. כאילו, אתה לא יכול להמשיך להתייחס למציאות באותו דבר לך את זה. אני יכול לראות שאם אני אבין, זה החוויה שתשתנה לחלוטין. כי אתה תתייחס לכל החיים האחרת, שיגיד לך, תגיד לי, מה אתה רוצה, לאכול, לעבוד או ללמוד? ואתה כאילו, אתה תחווה את זה? לא, זה גם משנה וגם לא משנה. מצד היקום שלנו זה משנה. מצד האין סוף זה לא משנה. זה משנה, אבל ההבנה הזאת משנה את החוויה. כאילו, אתה הולך ברחוב, הזמן משתנה, המקום משתנה. אבל אם אתה מבין שזה אף פעם לא משתנה, אז אתה חווה אחרת את מה שמשתנה. ונעבור ליקום מקבילי. עכשיו אני אספר לכם סיפור. בדרדסים היה קטע נחמד. מה היה בדרדסים? בדרדסים היה שגרגמל כישף את המיטה של דרדסן. מה הוא כישף? הוא עשה קלנה שכל חלום, הוא אמר שכל מי שישן על המיטה הזאת ויחלום חלום, הוא יעבור ליקום של החלום. זה דומה, כאילו, שם בדרדסים זה כאילו בתוך אותו יקום הוא הולך למקום אחר, אבל כאילו בתכלס, שאתה ישן, דרך אגב שאתה ישן ואתה חולם חלום, איפה אתה נמצא, איפה החלום הזה מתרחש? חשבת על זה? שאתה ישן ואתה חולם חלום, איפה האירוע הזה מתרחש? ביקום מקביל. עכשיו, כשאתה ישן ואתה חולם חלום, התפלט, איך יכול להיות שאני מרגיש שאני נמצא פה כבר 100 שנה? איך אני נמצא פה כבר 100 שנה? הרי רק עכשיו התחלתי לחלום. כי באמת ביקום מקביל אתה כבר שם 100 שנה. זה רצף אירועים אחר שכרגע צפית בו וחזרת לפה. זה כאילו אתה עובר ליקום מקביל, רואה איזה משהו וחוזר לפה. למה אתה כשאתה חולם אתה עובר ליקום מקביל? כי כשאתה חולם, אתה פחות מבדיל בין מה שישנו למה שאיננו. כשאתה חולם, הדמיון שלך מתפתח. אתה לא חווה את פעם, זה פעם הזה. זה כמו, תראו, כשאתה חולם, אתה מדמיין את מה שאיננו, ולא מודע למה שישנו. אתה לא מודע לחדר, ואתה מודע לפילים, אבל אין פילים. כי את מה שישנו הפכת לאיננו, את מה שלא הפכת לאיננו, פתאום דמיינת. שימו לב, החלום זה סוג של חוויה מיקום מקביל. וכשאתה מתעורר מהחלום, מה קורה? זה ממשיך שם. רק אתה, חברת לפה. אני חושב למה לא לגמרי. כי החלום... אם אתה מבין את זה, אז אתה חווה את המציאות שלנו כמו חלום בתכלס. כי זה אותו דבר, זה חוויה של התודעה. מה זה משנה לי אם אני פה שם? מה אתה אומר? החלום שלך מורכב מדברים שאתה מכיר. אבל ברור שאתה מכיר. גם החלום ששם, גם החלום שפה, זה מורכב מדברים שאתה מכיר שם. אולי אתה חלום של שם, אולי שם זה חלום של פה. אולי אתה עכשיו חולם מישהו ששם חולם פה. בסוף יש אינסוף אפשרויות, וכל אחד קשור לאיזה משהו אחר. עכשיו, בכל מקרה, אז מה שהוא עשה הוא כישף כישוף, שמי שישן במיטה, הוא יעבור לעולם של מה שהוא חלם עליו. ואז דרדסה התחיל, ואז בדיוק היה שם התינוקי, בשגדל ועוד איזה כמה, ישבו במיטה של דרדסה, והוא סיפר להם סיפור לפני השנה, ופתאום הוא נרדם. ומה שהוא סיפר להם בסיפור זה היה על שודדי ים. איך שהוא מספר להם על השודד ים, פתאום המיטה שלהם יוצאת מהחלון, עובר לתוך ספינת שודד ים. אז השודד ים אומר לדרדסן, ואתה ביצעת את הפשע הכי חמור שיש בעולם. מה הפשע הכי חמור? אומר לו, הפרעת לי ברוכת הצהריים. אז דרדסן אומר לו, תקשיב, לא התכוונו, לא זה, לא זה. אז הוא מתחיל לנהל את הדו-קרב. אז מה שקורה, שפתאום תוך כדי שמנהלים דו-קרב, תינוקי שהיה במיטה, פתאום אומרים שהמיטה מתרוממת. למה? כי הוא גם תינוקי התחיל לחלום.
אז למשל, זינקו על המיטה ועברו עם תינוקי לעולם של החלום שלו. על מה תינוקי חלם? על צעצועים. ואז הם עברו לעולם של הצעצועים. ואז הם עברו בעולם של הצעצועים, וגם שם היה איזה סכסוך, ואז מישהו אחר נרדם על המיטה, והוא גם חלם חלום, אז הם הגיעו בתוך הבית של גרגמל, הגיעו, כי מישהו חלם על הבית של גרגמל. ואז גרגמל בא לתפוס אותם. עכשיו, הם ידעו שכדי לברוח מהבית של גרגמל, הם צריכים שזה שחולם את החלום, שיחלום על הבית. אז מה שהם עשו, עכשיו, הם אמרו לו, עכשיו, כאילו, כדי לצאת מהמיטה, הם צריכים להגיד לו, תחלום על הבית, אבל הוא לא חולם על הבית. אז הם כאילו ניסו ללחוש לו באוזן, כאילו הוא יושן, וניסו ללחוש לו באוזן, תחלום על זה, תחלום על זה. כאילו, בתוך העולם שלנו, לתקשר עם העולם שלו בתוך השנה, כי דרך אגב זה קורה, כי אם נגיד ישרפה בבית, אז פתאום מרגיש שחם לך. אז הם כאילו ניסו מהעולם הזה, להעביר לו מסרים בתוך החלום שלו, ולהגיד לו, תקשיב, תחלום על הבית. דרך שהוא חלם על הבית, המיטה עברה לתוך עזרה, לתוך הכפר. מה אני בא להגיד? זה פעם זה כזה של יקומים. עכשיו, נגיד שאני מדבר איתך פה, איך אתה יכול להבין אותי? שאלת את עצמך, איך אני יכול להבין את מה שליד מדבר? אם הבנתי את זה קודם, איך אני פתאום מבין את זה? תחשוב בהיגיון, הרי אם אתה לא מבין, כי נגיד שעכשיו אני מספר לך משהו, ואתה מבין אותו, איך הבנת אותו? הרי קודם לא לך את ההבנה הזאת, מאיפה היא באה? למרות שהשאלה יותר פשוטה, איך יכול להיות שאני בכלל מצליח לזוז לפה? הרי הייתי פה, איך אני שם? איך אני, כאילו, אם אני פה, אז מה, איך אני פתאום שם? כאילו, אני פה או שם? כאילו, אני לכשעצמי, אני אמור להיות פה או אמור להיות שם? מה שאני בעצם מנסה לומר, בוא נלך בפשוט יותר, שכשאני מסביר לך משהו ואתה מבין אותי, זה בגלל שביקום אחר כבר יש לך את זה, אנחנו רק עברנו. הבשורה רעה היא בעצם, אוקיי, אז הבשורה הטובה היא, אתה אומר הבשורה הטובה? הבשורה הטובה היא שאתה כבר מבין הכל, שאתה כבר יודע הכל. הבשורה רעה היא שלא משנה מה תדע, אתה גם תישאר בור ביקום אחר. כי אם אנחנו אומרים שאתה עובר ליקום שאתה יודע, זאת אומרת שגם ביקום שאתה לא יודע, גם הוא תמיד קיים, בכל מקרה. עכשיו, נגיד שאני זז מפה לפה, זה בעצם אומר, היה יקום שתמיד הייתי פה. יש יקום שתמיד אני פה. ואז בעצם, אני רק חווה, בגלל שאני לא רואה את שניהם בו זמנים, לכן אני חווה. עכשיו, דבר נוסף, אם מבינים את זה, זה גם משנה את כל התפיסה של ניסים וטבע, ואקראי וסיבתי. כי מה זה נקרא נס? נס פירושו שלא צפוי שהוא יקרה. שלא צפוי שהוא יקרה, אוקיי? אבל אם אתה מבין את זה, אין דבר כזה לא צפוי שיקרה, כי הכל בכל מקרה קורה. ומה נראה לנו כנס? על פי כמות התצפיות שלי במקום ובזמן שלי, אני לא רגיל לראות רכבים מעופפים, ולכן זה נראה לי נס. אבל אם היית יודע שיש אין סוף יקומים, אין סוף מקום, אין סוף זמן, אין סוף אפשרו את זה, וכולם קלים בו זמנית, בסדר, אז הנה, מאיזה יקום מקביל הגיע לנו רכב מעופף. אבל זה לא ביחס אלינו... זה מוזר, ביחס לסך הכל זה מוזר. עכשיו דבר נוסף, גם הנושא של סיבה ותוצאה. אם אנחנו רואים רק יקום אחד, אז יש סיבה ותוצאה. זה הוביל לזה, זה הוביל לזה, זה הוביל לזה. אבל אם יש אין סוף יקום, אין סוף מקום, איזה זמן, אז אין סיבה ותוצאה. למה אין סיבה ותוצאה? גם אין...